שמי עדי טוויטו, ואני מפיק אירועי בר מצווה והנחות תפילין. במשפחה שלי זה ידוע שבכל שמחה ובכל אירוע אני מגיע לשיר ולפייט ולעשות שמח. לא משנה בריתות, חתונות, בר מצוות, שבתות, תמיד כשיש אירוע משפחתי אני על תקן השירה. ברוך השם, השם יתברך, נתן לי קול נעים במתנה ואני משתמש בו לשיר, לשמח ולהכניס את כולם לאווירה. יום אחד פנתה אליי חברה של המשפחה וביקשה ממני להפיק לאירוע בר מצווה לבן שלה. זו הייתה בעצם הפעם הראשונה שביקשו ממני לעשות את מה שאני אוהב לעשות, אבל כהפקה ממש. אירוע עם שופרות, קלידן, רמקולים, מתופפים. ממש לא ידעתי איך זה יהיה ומה יהיו התגובות. נורא התרגשתי ועשינו את זה. התגובות, ברוך השם, היו מדהימות ומרגשות. אבל מעבר לזה, וזו הנקודה העיקרית, במהלך האירוע הייתה לי הערה. הסתכלתי מסביבי וראיתי מלא אנשים, מבוגרים וצעירים, שרובם נראים חיצונית מאוד רחוקים מתורה ומצוות. כולם עם חיוך ענק על הפנים, מוחאים כפיים, מתרגשים כמו ילדים. חלקם אפילו דמעו בקטעים מסוימים, וזה מאוד ריגש אותי. באותו אירוע החלטתי שאני לוקח את זה צעד אחד קדימה, כדי להפוך למשפחות את היום הגדול הזה, יום הבר מצווה, יום הנחת התפילין, שזה יום כל כך מרגש ועוצמתי, ליום הכי יפה שיש. עם השנים חשתי שיש צורך לנערים ולמשפחות בליווי גם לפני האירוע. להסביר מעט על התפילה, להתאמן על הנחת התפילין, ללמוד טעמי מקרא. גם גיליתי דבר מדהים. איך פתאום אותו ילד מתוק שהגיע אליי למפגש הראשון, נורא מופנם, סגור, ביישן, מקבל ביטחון ונפתח אליי. זה כל כך חשוב שהחוויה הזאת תהיה חוויה טובה, חוויה מעצימה. יש רגע מרגש במיוחד באירוע, הרגע שבו האבא מברך את החתן בברכה מיוחדת שמברכים אותה רק פעם אחת בחיים. ברוך שפטרני. ואז כל הברזים של הדמעות פשוט נפתחים, הלבבות נמסים. משהו באווירה פשוט מרסק אותך כל פעם מחדש. בכל אירוע ברגע הזה אני מבקש מהאבא לפני שהוא מברך שיעצור לרגע, להתכוונן. זהו רגע מיוחד ונשגב. הנה עומד מולך התינוק שלך והופך לגבר. תברך אותו מכל הלב והנשמה. תבקש בשבילו את כל הטוב שבעולם, שבכל מקום שבו הוא הולך, מלאכים ילוו אותו. הוא יצליח בכל דרכיו ומעשיו, שכל משאלות ליבו יתגשמו, ושגם הוא יזכה ביום מן הימים להעביר את אותו שרביט, את אותה אחריות לבן שלו, שגם הוא יהיה חלק ממסורת עתיקת יומין שנמשכת ולא נקטעה, וגם לא תיקטע לעולם. אז אם אתם רוצים להעניק לבנכם חוויה שלא ישכח, חוויה שתעצב את אישיותו ואת הקשר שלו ליהדות, דברו איתי. אני אשמח ללוות אתכם במסע המיוחד הזה. מזל טוב.